חדשות! בשום פנים ואופן אי אפשר להתחמק בניסיון להעמיד פני נסיכונת או להתמסכן. תדעו זה לא יעבוד לכן, ואפילו אם תתאמצו להשתלב כאן זה יהיה בזבוז של זמן, כי הכל במקום הזה הופך ללא מובן. כי אנחנו כאן בכלא, לכודים בתוך הכלוב שנים כבר, זה גיהנום. ננסה להיזכר פה בחיינו שכבר תמו, השמחה חלפה איננה, עם הצלצול הפסקנו כאן לנשום. הייתה בי סקרנות שאלות בתמימותי שאלתי, אז כדי לחסוך קצת סבל בואו הנה והקשיבו ותצרדו. כן זה יקרה, תנשו בחומה כאן שטות, אם תבכו זה יוכבל אז ישמרו כי זה הכלל, אם תרחקו גם מצרות, תלמידים על החוקים תמיד שומרים. למה? למה? אתן לא תלמדו? תחכו לחנג. מה זה חנג? חינוך גופני, מה שטרנצ'בול הכי אוהבת. מי אתן? התורניות. ניקח אתכן לכיתה. ונתחיל את השיעור. השיעור יתחיל ועוד איך. נהדר, אני יודעת את האלף בית. את לא יודעת א' ב' לפני השיעור של א' ב'. אנחנו נאלף אתכם ונכיר לכם מיד את בית הספר, כי אנו לכם דואגים, מלמדים לכם את החיים. האוכל דלת, נפשכם שימרו תמיד, היי, לא כדאי להיות שובב, אם באונס זכיתם אזי נפרץ פה גבול. חטא ומה שממוטט, הגבול שכולם יודעים כמה הוא נחף, ואין בכלל שום שאלה, מדברים בהצבעה ומממשים חוק כמו איזה חנונים, אסור להסתמך על אף אחד. למראית כל עין זה בית ספר יפה באחד יסכימו, אבל צדיקים כבר אין בכלל את הלימוד, כופים על מוחות מינים. רשת עולה תיפול ותרקוד אותה שיניים חדות, מעכשיו ינמו עליכם לא נשמע ולסדר תתנדו, אז מותר תתפללו. למה? לא שמעתן מה אמרנו? שמתי לב שכמה מכם עדיין לא בכיתות. תקנו את זה. יש לכם 5 שניות להגיב. אבא גנב אז אחת יגרם סבץ כרשת עם הצלצול 4 הפסקנו ולנשום. 3 למה? 2 לבנדר מטילדה מהר לכיתה. 1 תחכו לחנג.